רם לקהל קדוש, ערב טוב. בעזר השם יתברך בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, או רבי בנימין, איזה איש, שם יברך אותך לפרי בטן, לאשתך השנה ולך זרע של קיימה. רבי, איך התגעגעתי לך, דע לך, כל הקורונה שנפתחה, זה היה רק בשביל לראות אותך, רבי בנימין. איזה איש מיוחד אתה. הנה, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד. קהל קדוש, רמלה. רגע אחרי שיעור מדהים בקריית גת, אני איתכם פה באמת, באמת, באמת נרגש ושמח להיות פה בשיעור מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. שיעור שהלוואי, הלוואי, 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 אני אומר את זה על עצמי, לא עליכם, חס שלום, אני עליי. הלוואי אנחנו נקיים אותו. הלוואי את השיעור הזה ניישם אותו. הלוואי, זו עבודה קשה. יהדות זו עבודה קשה, מוטי. איך אמר פעם לגוי, גוי אחד ליהודי, איך אמר לו? אמר לו, אצלכם הכל זה לא, כן, ללמה, זה עבודה. אמר לו, מסכים איתך, יהדות זו עבודה קשה. אבל השכר של מי שעבד על עצמו להיות יהודי, הוא שכר לאנרו. אין שכר, אין, אתה לא יכול לתאר את זה. כן, זו עבודה קשה, זה אסור, לא עושים. זה מותר, עושים. זה עבודה קשה. לבוא לשיעור תורה, לשמוע, לקיים, זה לא פשוט, נאה דורש, נאה, זה לא פשוט, זה עבודה קשה. אבל השכר של זה גדול. שכר של יהדות זה שכר ענק, לאין שיעור, אין שיעור, אין שיעור. והנושא שהם בחרתי אותו רגע לפני הפסח, זה נושא לא פשוט, לא פשוט בכלל. אבל זה נושא שאם יהיה לנו אותו, יהיה לנו הכל בחיים. אם יהיה לנו אותו, אנחנו בעצם יהודים. אם נדבוק בו ונלחם כדי שלהשיג אותו, אנחנו על הגל להיות יהודים. וככה כותב ספר החינוך. שור כי יגע אחיש או אישה, השור יסכל ולא יאכל בשרו. שור שעשה, נתן מכה לבן אדם, פגע בבן אדם, איש או אישה, השור שוחטים אותו, אבל השור הזה אינו ראוי לאכילה, לא אוכלים אותו. אומר החידה הקדוש, למה? אומר, משום שהזיק לבני אדם, לא ראוי למאכל הוא. אתה הזקת, אתה לא ראוי, זהו נגמר, בוחר. אתה מזיק למישהו, אתה לא ראוי להיות, מה? אתה הזקת לבן אדם, אתה לא ראוי להתקיים. אומר החינוך, למה? כי שבני אדם מצטערים ממנו, אינו ראוי הוא. ולכן מרוחק ונמאס מאלוהים ובני אדם. הלכה למעשה. השור נמאס. והבן אדם שפגע בבן אדם אומר את התורה, אותו בן אדם הוא מרוחק ונמאס מאלוהים ובני אדם. רבי בנימין, שאתה רואה מישהו פוגע במישהו, אתה אומר, וואנה, איך אני החבר שלו? איך אני אמשיך לשבת איתו? איך אני יכול לאהוב אותו? למה זה פוגע באנשים? אתה בתור בן אדם אנושי, בתור יהודי, מה אתה אומר? לא הייתי רוצה שיפגעו בי ככה או באחד שאני אוהב ככה. לא יכול להיות עם אחד כזה. לכן אומרת התורה, מרוחק ונמאס מאלוהים ובני אדם. לכן השור, אי אפשר ליהנות ממנו. הוא נגח במישהו, הוא גמר מישהו, הוא פצייר מישהו. ואומרת התורה, כל מי שבא תקלה על ידו, אפילו בשוגג, אפילו בלי כוונה, אפילו שור, מה זה שור? שור יש לו דעת צדיק? שור חושב לפני שהוא עושה? שור מה, יש לו שכל? הוא יודע מה, הוא מבין משהו? הוא מה, פתח פעם ספר ללמוד? הוא לא מבין. אפילו שור, בשוגג, אומרת התורה כמו הבהמה שאין לה דעת, ובשוגג עשתה, אפילו בשוגג עשתה, גרמה צער. אפילו בשוגג, בלי כוונה, עשית צער, אתה נמאס בעיני אלוהים ואדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אותך. כשקראתי את זה, אני אומר לכם את האמת. אני מה, אני... יש פה מישהו, לא צייר מישהו? בואו, בואו, אה? לא צריך עכשיו צדיקים, האדמור מחרבטטו. לא, אמיתי, יש פה מישהו, לא צייר מישהו? יש פה יכול להרים יד, להגיד, אני אף לא ציירתי, שיברך אותי. אני לא יכול להגיד שאני לא ציירתי, אני מודה. יש פה מישהו שיכול להגיד, אני לא ציירתי? אין, אין,
אם אתם כאלה תברכו אותי, ואני צריך ברכה כזו, תעזור לי. אני אומר את זה, הלוואי אם לומדים את זה בכיתה א', ב', ג', כל יום לומדים על אהבת חינם וחבר האדם לחברו. ראית מה כתוב? אפילו גרמת צער, בשוגג, בלי כוונה לבן אדם, בלי כוונה, לא בכוונה. אתה נמאס בעיני אלוהים ואדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה אותך, אתה נמאס לי ממך כבר. מי תיכה לפגוע? הגמרא בבבא קמא, נון עמוד א', כותבת הגמרא, היה נכוניה איש קדוש, חופר שיחין. הגמרא שם מביאה על הנס שעשה איתו הקדוש ברוך הוא עם הבת שלו, עם חנינה בן דוסה. פעם ראשונה עלתה, השנייה, השלישית עלתה, אמר לו. אומרת הגמרא, מי זה היה? מי זה היה אותו קודש קודשים? קדוש, קודש קודשים אותי, לא? איזה צדיק פה בא הזה, לא? אומרת הגמרא, נכוניה, חופר שיחין, היה קדוש. עד כדי כך קדוש שהיה משמח ישראל. היה חופר להם בורות, עושה להם חפירות, בא מביא מהדר, בא חופר, בורות, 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 למה? היה אומר, מתי שירדו גשמים? אני רוצה שלישראל יהיו מים לשתות. דבר גדול? אתה רוצה מים לשתות? עכשיו אתה צמא, מת. מת מי צמא? אני מביא לך עכשיו מעדן. אתה מודה לי או לא? זה צדיק או לא? צדיק. נכוניה חופר שיחין היה חופר לכולם בורות שיהיה להם לשתות. היו עולים ישראל לרגלים, היה חופר להם בורות. זה דבר גדול? גדול. אומרת הגמרא, ונכוניה חופר שיחין קבר את בנו שמת מצמא. לא, בניין לא מובן. גם אני לא הבנתי את זה. לא הבנתי. יש ספר של המהר"ל, נקרא בגבורות השם. גבורות השם. והוא אומר, יש פה תימה גדולה, יש פה משהו לא מובן. הרי אדם עכשיו עשה מצווה להטיב לך במשהו, מעת השם צריך להיות מוטב לך באותו דבר. אני עשיתי בורות שיהיה לך מים, אני אמור שלבנים שלי לא יחסר אף פעם מים. ומה קרה? נכוניה חופר שיחין, הבן שלו מת מצמא בזמן שהוא עשה שלכולם יהיה מים. אומר המהר"ל, מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים. עושה איתם כחוט השערה, ככה כתוב בגמרא. אז מה, במה הוא דקדק איתו? הוא אומר, כן, שנכוניה חופר שיחין, היה חופר בורות לעולי רגלים. גם בדרך הוא צייר אנשים שהולכים בדרך ופתאום רואים בור ונופלים. היו אנשים שראו בור, עברו, הלכו עוד כמה מטרים, הצטערו. תראה הבור הזה מפריע לי באמצע הדרך. לא ראיתי את הבור הזה, תראה מה זה, לא חיסו אותו, נפלתי בו. אומרת הגמרא, והקדוש ברוך הוא עשה איתו שהבן שלו מת מצמא. למה? אומר המהר"ל, כי אתה ציירת בני אדם. לא בכוונה, נכון? לא בכוונה. אבל יצא ככה שיצאת קלה תחת ידך, אתה ציירת בני אדם. אבל עשיתי לשם שמיים. אני באתי לעשות לשם שמיים, אבל הצטערו פה אנשים, מה אתה חושב? הצטערו פה, כן, הצטערו, זה נגמר הסיפור. הצטערו אנשים. אנשים שתו בזכותי, נכון? שתו. היו גם כאלה שלא, שהצטערו. נפלו. מאותם בורות שישתו גם... אז מצד אחד תראה נס עם הבת שלך, מצד שני לך הבן שלך. כי אני עושה... אין מה לעשות. ומפה לומדת הגמרא, שלא יהיה אדם מצער אפילו בשוגג. אל תצער אנשים אפילו בלי כוונה. פשוט אל תצער. לך צא אחרי השיעור הזה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מפלל לך, אבא, כפרה עליך, גרום לי שאני לא אצייר אנשים אף פעם. אבא, עד יום מותי לא רוצה לצייר אף אחד, אבל אני מתחנן לך. לא רוצה לצייר בני אדם. אני לא רוצה לצייר אותם. למה אם אני אצייר אותם, אני בסוף אשלם על זה. אומרת התורה, כל מי שבא תקלה על ידו, נמאס בעיני השם ואדם. אתה נמאס עליי, אני נמאס לי ממך, אני לא רוצה אותך. אתה מצייר את הילדים שלי, אני לא רוצה אותך. של מי? כן, אמת. רבי בנימין, תשאל אותי את זה בסוף, ויש לי פה תשובה מדהימה מהרב מקומרנה. בסדר, אהוב שלי?
וממשיכה הגמרא במכות ואומרת, כמה אנשים חסרי דעת בעולם יש? כמה אנשים חסרי דעת? אין להם דעת. לא, לא, מה אני אומר, מוטי, לצערנו. אתה רואה אנשים, אין זה, נאישט, איך אומרים באשכנזית? נאישט סייכל. אין שכל. לא, לא, מסכנים. נאישט, כלום. נדה. כלום, שום דבר. על מה אומרת הגמרא במכות נאישט סייכל? אומרת הגמרא, כאשר רואים ספר תורה, נעמדים כולם. כולם עומדים. על זה אין שכל? את הגמרא, לא. שעומדים לספר תורה, בסדר. אבל לא עומדים בפני תלמידי חכמים, זה אני לא מבין, זה אין דעת. הוא אומר, אם בספר, לספר תורה אתה נעמד, קל וחומר לתלמיד חכם, קום. קום, למה? איזה חידוש. אומרים רבה, טיפשי גברי, איזה טיפשי. אנשים טיפשים, אומרת הגמרא, טיפשי. כמה טיפשים אותם אנשים, כמה מטומטמים שספר תורה עומדים, רואים תלמיד חכם זלזלים, יושבים, תקום. אומרת הגמרא, למה? אומרת התורה, כי כאשר אדם עובר עליו מהתורה, חייב ב-40 מכות. אדם עובר עליו אחד מן התורה, חייב 40 מלכויות. חייב 40 מלכויות. אומר, אבל, אומר, כך אומר האור שמח. אומר, אבל תלמיד חכם, ששמע שעברת עבירה, יכול להקל לך את העונש שלה. הוא מסביר לך, אל תעבור פעם שנייה. הוא מוריד ממך את העבירות? הוא אומר לך פעם שנייה, תראה, שאתה רואה ככה וככה, אל תעשה ככה וככה. אתה לא עושה בסדר. וגם אם אתה לא בסדר, בוא אני אסביר לך איך עושים תשובה על זה, כדי שלא תשלם על זה 40 מכות, תשלם רק 39. זה טוב? זה טוב? ספר תורה עומדים! תלמיד חכם לא עומדים, ותלמיד חכם, תלמיד חכם מקל עליך. אומרת התורה, ולכן ציווה השולחן ערוך, שרואים תלמיד חכם ישר נעמדים. למה? כי הוא מקל עליך את מה שהתורה הקשתה עליך. הוא יותר מספר תורה. אבל אתה לא מצטער. אתה לא מצטער יותר. וככה כותב המורדכי. אומר, לרשי הנכד. מכירים? לרשי הנכד, בוחור? מי היה הנכד של רשי? אה? אילן חנימוב. גמליאל, מי היה הנכד של רשי? הנכד, מי? רבנו תם, רבנו תם. אמת, רבנו תם. כולם יודעים שרבנו תם היה הנכד של רשי, כולם יודעים את זה. אבל אף אחד לא יודע, לא אף אחד, רבים לא יודעים, שהשם של רבנו תם היה רבי יעקב בר מאיר. ראשי תיבות זה ריבה. אז למה קוראים לו רבנו תם? למה ריבה? אתה תלמיד חכם, אתה, למה, צדיק? למה רבנו תם ולא ריבה? אומרת התורה הקדושה, למה רבנו תם? אמרו בהתחלה, אומר המורדכי, לא, לא, לא זו הסיבה. איש תם, יושב עולים. לא, המורדכי אומר, לא, זו לא הסיבה. זו לא הסיבה. אומר רבנו תם, אומר כתוב, ותם לרי כוחכם. מה זה ותם לרי כוחכם? אומרת התורה, המשיא את ביתו ונותן לה ממון ונפטרה בשנה הראשונה, מי היורש? בעלה. עכשיו יש פה בחורה למעלה, ובעלה מולטי מיליונר. או שבוא נגיד שהוא לא מיליונר, אבל הוא נדבן. עכשיו שהוא חיתן אותה, הביאה לו בחור, השתבח שמו לעד. איזה בחור, חמד עליו, בן פורת יוסף. והוא ראה איזה מה הבאת לי, הלך הביא לנדוניה, כאן על הבית, איזה חלומה מותי, זה לא קיים, לא משנה. כאן על הבית, הביא לה איזה שם לה בחוץ איזה קדילק. שתבח שם, זאת, ממשיכים את החלום, שתבח שם. אסף בשבילה, השאיר את עצמו בלי כלום, אבא טוב. אמר לה, הבאת לי כזה בחור, איזה נחת עשית לי, איזה שבת איתו, איזה שבת איתו. איזה דברי תורה על השולחן, אין איזה ענבה. מתווכחים איתו, אומר לה, אני לא יודע כלום. איזה כן, אני כפרה, מה הבאת לי? זה לא, זה תלמיד חוכם, זה משהו, אני כפרה עלייך, איזה נמיין, אין. וואלה, אני, תהיה לו שעות פספסי, ואם הבעיה היא כסף, אני מחוג עבר אני אתן. אומרת התורה,
המסיע את ביתו ונותן לה ממון ונפטרה בשנה הראשונה, היורש הוא בעלה. עכשיו מסכן האבא, לא רק שהוא נשאר בלי הבת, נפטרה. הוא נשאר גם בלי כל מה שהוא עשה בשבילה ונתן לה. מי לוקח את זה? אדון ג'ואני. הממוש. בעלה. שעוד 5 דקות מביא אישה חדשה לבית שהאבא שלה, של הראשונה הקנה. ובא רבנו תם ואמר, לא ייתכן שיש נצר לאדם. מספיק לו צר אחד שאיבד את אשתו, וכל מה שנתן את ביתו, מספיק לו צר אחד שיש שאיבד את ביתו, וכל מה שנתן הנדוניה וקנה לה, יורש האבא ולא הבעל. הבעל לא ייהנה מזה. הלך והחתים את כל הרבנים, רב רב, את כולם, מאות רבנים החתים אותם. ולכן נקרא תם. למה תם? על שהוריד צער מהאבא של אותה ילדה שנפטרה, שתם צערו. לא יהיה לו צער כפול, צער אחד יהיה לו, מספיק. מספיק שנפטרה הבת שלו. גם הממון שעשה ונתן, נשאר בלי כלום בשבילה, לא יאבד את זה. לכן נקרא רבנו תם. הבנת למה נקרא רבנו תם? ותם, לריק כוחכם. היה מספיק, גם ככה מסכן, לא נשאר לו בת. גם ככה הוא בוכה, מה, יבכה עוד פעם? פעמיים יבכה? לא. ועל זה קוראים אותו רבנו תם. מה הגדולה שלו הייתה? אני רואה את הצער שלו, הוא כבר בצער, למה נצר אותו פעמיים? בוא נקל עליו את הצער. לכן הוא גדול מהגדולים, רבנו תם הקדוש. שכל... אה? תקנה של רבנו תם. כן, צדיק שלי. זה תקנה לרבנו תם. המשיא ביתו, ונתן לה כל מה שנתן לה. ונפטרה ביתו בשנה הראשונה, היורש הוא אבא. מי שנתן, לא הבעל. ומפה לומדים רבותינו, צריך יהודי לדעת, לא לגרום צער לבריות. מי אמר לך שהם חילו לך על זה? מי אמר לך שהם חילו? מי אמר לך שהם חילו על זה בכלל? אתה לוקח יהודי לבית משפט. אתה מצייר יהודי, אתה מלשין על יהודי למס הכנסה. ציירת לו את החיים, גמרת אותו. רמלה, רמלה, מי הייתי? פה בוחור הייתי. מתי זה? לפני 3 שנים. בוחור? בא לי הבחור פה ממס הכנסה. כל הילדים שלו מפורקים. אתה זוכר אותי? כל הילדים שלו, כל הילדים מפורקים. הוא אומר לי, רבנו, היום אני לא צריך, לא באתי לשאול אותך, ואשתו גם בגדה בו. והילדה שלו, אחת חיה עם גוי, הבן שלו עם גויה, אחת עשה סמים, אחת פה נפל להתרסק בזה. כל הארבע, כולם מפורקים. נשאר לבד גם בלי כלום. אומר לי, רבנו, לא באתי להגיד לך ולשאול אותך, באתי לחזק אותך שדבר על עולצר יהודי. אני ציירתי הרבה יהודים. לקחתי להרבה בתים. ולי לא נשאר בית. אתה מלשין על יהודי. מוסר אותו, ימו יסר. אתה חושב שזה בעל ענן אצל השם? אתה נמאס בעיני אלוקים ואדם. אחרי 120 שיגידו, טוב שמת, קיבל דום לב. טוב שקיבל דום לב, חבל לא קיבל אתמול. צדיק במיטתו חי, רשע בחייו מת. צדיק אחרי שנפטר, כולם הולכים אליו. רשע בחיים שלו, כולם מחכים שילך כבר. הוא מת, לא רוצים אותו. מה חשבת על צער בן אדם וזהו, זהו, אתה מצער ונגמר? אז יש לזה תשלומים. הלוואי זה רק בכסף, אומר רבנו תם. הלוואי זה רק כסף. תשלם כל סכום, רק די לצער, די לצער. די. אומרת הגמרא בראש שנה, כתוב, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. ככה אומרת הגמרא. התוספות בי"ז בראש השנה כותב, מה הכוונה והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני? אומר, אף על פי כן שבדין, אף על פי כן שבדין, אתה צודק, תלווית לו. נתת לו, עזרת לו.
אתה לא הלוואה, אתה צודק, הוא חייב לך. מי אמר שאתה לא צודק? אבל אתה יודע שאין לו. זה לא שעכשיו איזה הקצן. זה לא איזה אחד שעכשיו בכוונה עושה לך פשיטת רגל והוא בינתיים קונה 8 בתים. זה לא אחד כזה. לא. אתה רואה שכן שלך מסכן עכשיו, שכן שלך מסכן. נולדו לו עוד כמה ילדים, נולדו לו עוד כמה, יש תבח שמו לעד. בנה יחידת דיור לבן שלו הגדול. אתה הלך מלשין עליו. אז הוא עשה את זה בלי שורים, אז מה? אז אתה רואה את השכן שלך, קונה חוניות פאר, ואתה יודע, הוא מרוויח רק 7,000 שקל, ואתה אומר, איך הוא מרוויח? אני חייב קשור למס הכנסה, אני חייב להיות ליברמן, לפיד, משהו הזה. אני חייב להיות שונא ישראל, אני חייב להיות. אני חייב להיות מייסר. אני לא יכול להיות יהודים, יהודים מצליחים. אני מבחינתי זה לשים אותו על מריצות, למזבלה. הוא הולך מתקשר למשטרה. מס הכנסה, זה. תלונן לעירייה. אתה יהודי, אתה מה זה? אתה לא יהודי, מחילה, אתה לא יהודי. אתה בעיני השם נמאס, אתה השם חכה כבר לאסוף אותך כבר, זהו. אומרת הגמרא בי"ז בראש שנה אומרת הגמרא, אפילו חייב לך ואתה צודק והצדק עמך. לעולם אל תלך ותתלונן ותסבך ותצייר אותו, אל תעשה את זה. תגיד לעצמך מה, גלגול שעבר אולי עשיתי איתו איזה טעות, לא יודע מה. מסכן, אין לו, עזוב, אין לו מה עכשיו, אני הולך איתו בית, ממה אני יוצא ממנו? מתי שקל, מה אני עושה, עזוב, עזוב, בורא עולם. כפרת עוונות, מה אני, כפרת עוונות. כפרת זה אח שלי, מה, הוא לא עושה את זה בכוונה, אין לו מה. בנה לבריאות, איזה כיף. מרוויח 7,000 ויש לו מרסדס. מה, איזה כיף, השתבח שמולד. אני מרוויח 30 ויש לי אופניים חשמליים. השתבח שמולד, איזה כיף, איזה כיף. אני מאושר. אתה יהודי. הוא לא משלם לך, הוא לא... לקח ממני, לא מחזיר לי, מה, הולך, צימרים, נהנה, לקח ממני 30,000 שקל, לא מחזיר את ה-30,000, ואני לא, גם לא פונה אליו, אשריך. אבל כן, אבל הוא הולך לצימרים, הוא קונה מכוניות, הוא עושה מה בא לו. מה עם הכסף שלי? פנית אליו? כן, פניתי יפה, נו, עזר? לא, אז מה? עכשיו אני לא, אני תבע אותו, תבע אותו, אתה תתבע. אתה מצייר? למה אתה מצייר אותו? זה לא אני, התורה כתבה, מוטי. אף על פי כן, תשיבנו לא כי אם יצעק אליי, אומר השם. מה אני יודע לך, אם הוא יצעק אליי והוא יהיה בצער ממך, אני אשמע אותו. כי הוא בצער, אין לו למי לצעוק, הוא אולי צועק. הוא לא עושה בכוונה, הוא מסכן. הוא נרדף. הוא בסך הכל בנה יחידת דיור לבן שלו. לא, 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 לא לבן שלו. הוא מזכיר את זה, הוא מרוויח 3,000 שקל. נו, תשמח. לא, אני אלשין עליו, אני מתלונן. אני מלשין. יא חתיכת מלשינון. דע לך, אם הוא יצעק עליי על הצער שאתה עושה לו, אני אשמע אותו. גם אם הוא רשע. תראו, ביבי נתניהו, אני אומר לכם את האמת. אני אומר לכם את האמת על ביבי? לא, אני לא... אבל אני, יש דבר אחד שאני מאוד מעריץ אותו. אני אומר לכם, אני אמיתי. תשאלו אותי במה. תשאלו אותי במה. תשאלו אותי במה. תשאלו, הוא שאל למה, אז אני אענה לו. הוא שאל אותי, אז אני אענה לו, צדיק. למה אני מעריץ את ביבי? כי לא משנה מה הוא עובר. מה ממציאים עליו? כמה רודפים אותו? חודשים, שנים, בקשרים, נכשלת, לך, דגל שחור, לך, לך, נכשלת, גנב, לך. הוא נוסע מקיסריה לירושלים, כל הקשרים, לך, לך. הוא אומר להם, אני הולך. ואני פה נשאר. בא לאיזה מקום, נכשלת, לך, לך, גנב. תיק 4,000, 7,000, 8,000, 9,000. והוא בשנייה עושה 20,000. הוא לא רואה אותם, לך, נשאר. אני מעריץ אותו על ה... איזה פרשיות, איזה מה, איזה דברים כתומה, איזה דברים, איזה... הוא לא נשבר, הוא לא נשבר, הוא לא נשבר, אילן. הוא לא נשבר. הוא עומד לך מול המסלמה עם עניבה ועם ישראל ו... הולכים להצביע. כל אחד ואחד. לא רואה בעיניים, לא... בחוץ חכים לו, לך, לך. הוא אומר להם, אני הולך לאן שבא לי. לך הוא להזזל. לא נשבר. ואפילו ביבי לא שומר תורה ומצוות.
והולך בלילה, נרדם בלילה, הרי אפשר אומר, בורא עולם, שמע, בורא עולם, אני יש לי צער, לא עוזבים אותי. לא עוזבים אותי, בלפור נהיה שטח צבאי סגור. קיסריה נהיה מועדון להפגנות, זה כל מקום נהיה אנטי ביבי, רק לא ביבי, גוש נגד ביבי. זה לא סתם נקרא גוש, זה גוש, יש דבר שאומר לה, גושון, זה גוש של קדוש, איזה גוש, אבל תראה, תראה מה זה, איזה גוש. ערבים נהיו גוש נגד ביבי, אתה מבין באיזה גוש הם? כשאתה מבין מי הגוש שלהם, אתה מבין איזה גוש הם. אומרת התורה, ביבי, לא שומר תורה מצוות, יצעק אליי, אבא, נמאס, תראה מה עושים לי. כולם עודבים אחריי. עיתונים, כתבות, טלוויזיה, עיתונאים, תחקירים, בצמתים, בקשרים, עומדים עם דגל כל היום שחור ולב שחור. אומר הקדוש ברוך הוא, ביבי, תצעק אליי, תגיד לי, בורא עולם, אני רודפים אותי, ודע לך, בגלל שאתה בוכה אליי וכואב לך שרודפים אותך, אני איתך. אפילו אתה רשע, אני איתך. זה מה אני כתבתי. כך היא התורה, שאומר הקדוש ברוך הוא על פי כן, יצעק אליי ואני אשיבנו. למה הוא צעק אליי? אני לא יכול לא להשיב לו, זה הבן ש... הוא אומר אבא, הוא קורא לי, ראית פעם ילד, קורא אבא, אבא, כמה אתה יכול איתה? גם אתה עייף מת, לא יכול, בסוף אתה רק להשתיק אותו אתה קם. לא, אתה יש להשתיק אותו אתה קם. הלוואי עליך רבי בנימין בבית, שתשמע הרבה אבא, אבא, צעקות, אמן. אני בתור אבא, הילד צועק, רוצה לאכול, שער הייתי מתעורר, מהיר את אשתי, קומי וחוזר לישון, אבל הייתי קם. הילד צועק לאבא, לא יקום בחום, יקום. אבא לא יקום, יקום. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לשמוע צעקת ישראל ולא... אני משיב להם ישר. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, כך ימידה שישמע צעקתו לפי שחנון אני ואינני יכול לראות בעוניו. אני לא יכול לשמוע יהודי מצטער, קשה לי, אומר השם. קשה לשמוע יהודי מצטער מיהודי. זה שצייר ישלם, זה שמצטער אני איתו. אוטומטית לא משנה מי הוא, באיזה דרגה הוא. כיפה, בלי כיפה, הוא שלי. יש לך בן בבית שאתה מת עליו, יש לך בן פחות. אצלי אין דברים כאלה, אבל יש כאלה. חס ושלום נתן הבן, מכה לבן שאתה אוהב. לא תעניש את הבן שאתה אוהב? לא תשמע את הקטן שאתה פחות אוהב? לא תשמע, בטח שתשמע. זה עדיין זה הבן שלך. היה הקדוש ברוך הוא גם אני. לא משנה כמה, פחות אוהב את אוהב. מי שיצעק עליי ויצטער, אני אשמע אותו. אף על פי שילבית לו ואינו רוצה לשלם לך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לראות שאתה מכה אותו בכל זאת. אני לא יכול לראות את זה, אני לא יכול לראות. ולכן אומרת התורה, לעולם אל תצער, ותהיה מן הנרדפים ולא מן הרודפים. מן הנעלבים ולא מן העולבים. ולכן אומר הרמב״ם, תראו רמב״ם מה כותב. לכן החכם, מי הוא החכם אומר רמב״ם? שלא מצייר אדם לעולם בחייו. ואם צייר והבין שהצער זה עבירה גדולה ביותר, ירוץ לבקש סליחה, יבכה, יבכה, יגיד סליחה. סליחה, לא התכוונתי. לא משנה מה שלך. אל תצייר אף פעם יהודי. תצטער, אל תצייר. תיפגע, אל תפגע. תעלב, אל תעליב. תהיה נרדף, אל תרדוף אחרים. זה המטרה בשיעור הזה. וזה היהודים שיצאו מצרים. מה עשו מצרים? רדפו אותנו, ציירו אותנו, המללו אותנו, שיבדו אותנו, הרביצו לנו, קיללו אותנו. והקדוש ברוך הוא הוציאנו מידם. 400 שנה היה כתוב שאנחנו צריכים להיות שם. אבל ציום אחד קמנו אחרי 210 שנים צעקנו. אומר הקדוש ברוך הוא, 190 שנה מחקתי לכם. כי זעקתם אליי. ושמצערים כזה עם, אני מושיע. צערים אותך לך תבכה להשם. אבל כך בחשבון שאם ציירו אותך ואתה בוכה להשם, זה שצייר אותך הולך להצטער. קח את זה בחשבון.
ואומר, הקדוש ברוך הוא, כזה אני רוצה. זה נקרא, עבדי אתה. זה עבד השם. אתה רוצה פעם להיות עבד? פעם חשבת להיות עבד השם? אמרת, הלוואי עליי להיות עבד השם? אנו, אנו, עבדו, דקודש, אני רצת להיות עבד? פעם אמרת עצמך, איך להיות עבד? מה זה עבד השם? אומר הקדוש ברוך הוא, זה עבד השם. פעם אמרת עצמך, אני רוצה להיות בהגדרה עבד הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להיות עבדו, דקודש, אבירי. אני רוצה להיות העבד שלך, אבא. אמרתי, אם פעם אמרת עצמך, מה זה להיות עבד השם? זה עבד השם. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה חכמים, לא רוצה חוכמס, לא רוצה צדיקים. אני רוצה עבדים. ומה זה עבדים? מצטערים, לא מצערים. נפגעים, לא פוגעים. כי לי בני ישראל עבדים. בני ישראל הם עבדים שלי. אתה רוצה להיות ישראל? תהיה כזה. אומר הרמב״ם וזה החכם, שכונן, מוכל, מעריך. מה זה מעריך פה? כמה אתה חייב לי? 10,000? אין לך לשלם? מתי? עוד שנה? קח עוד שנה. אחרי שנה אתה בא לכמה, כמה אתה יכול? 100? 200? לאט לאט שלם. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאתה חייב לי, היית צריך לשלם עכשיו? דחיתי לך. דחיתי לך. יותר מזה, מחקתי לך. אתה הקלת עליו? אני אקל עליך. היית צריך לקבל עכשיו פצצה? פום, 200,000. נתתי לך פה 200 שקל קנס, פה חניה 100. פה התנפץ לך אייפון 970. לאט לאט, בקטנה. חשמל, נשאר לך אור דולק, בכוונה ישרתי לך. 30 שקל על יותר, הכנסתי לך את זה, למה? אתה גם, אתה החלקת לו, אתה ככה חילקת לו, דחית לו, הערכת לו, מעריך לך. אני אשתבח שם עולם. למה אתה מוותר לישראל? אני לא אוותר לך. אתה דחית לישראל, אני לא אדחה לך. מה נראה לך, אני נשאר פרייר? אני... אף אתה רחום? אני רוצה להיות רחום. אומר, ואם אתה רוצה להיות כמוני, תראה תומר דבורה מה כותב, אם אתה רוצה להיות כמוני, אני אוכיח לך מה המקור עושה. אתה מרחם? תראה איך אני ארחם. ותהיה מידה זאת תקועה בליבו של האדם כל ימי חייו. שלא ירדוף בני אדם לעולם. וכל מי שעושה כן, נקרא עבדי אתה. ישראל אשר בך, התפאר. אני מתפאר שיש לי ילד כזה. אני מתפאר בך. אני מתפאר שיש לי את מנו מדעי. מתפאר, אני מתפאר, איזה. אני מתפאר, אני בהתפעלות. כמה. התפארות. אני מתפאר שיש אנשים כאלה. כמה ניסיונות, כמה עומד בניסיונות, איזה ניסיונות. מה הוא לא עמד בה? יש השם בעולם. אז פגעו בי, נכון. כואב לי, אבל אני מחליק. מה, נפגע בו? אם אני אפגע בו, הוא לא יצא מזה. אבל איך אני אצא מולו? וזה השיעור שלנו, רמב"ם. יהיה אדם שלא ייצר לעולם לאדם בחייו. אל תצער יהודי בחיים. אחרי השיעור הזה, בסדר, אדם לא ידענו. אחרי השיעור הזה, אל תצער יהודי. קבל על עצמך, לא משנה מה עובר. אני משתדל, אני מקבל על עצמי, לא רוצה לצער יהודים. לא רוצה לצער, לא רוצה מוטי. מה זה משתלם? מה זה ייתן? זה יביא לי צער בסוף, זה יביא לי צער. אפילו אתה צודק. אל תעשה מחלוקת, אל תעשה צער, אל תעשה. אתה צודק. מה אני עושה? אין צער, אני יודע שאני... מה לעשות? ככה כותב הגאון החידה. כותב הגאון החידה, אפילו צודק. והצדק איתך. ועשית מריבה. וזהו, הסתיימה המריבה. אבל כאשר עוררת המחלוקת, תכף עוררו את המחלוקת והמריבה, מזדמנים כל כוחות הסתרה אחרה. איך שעשית מחלוקת? כל העבירות שלך קמות לתחייה. רק הקדוש ברוך הוא, גם אני צודק מולך, אתה חייב לי. עכשיו אתה צודק מולו והוא חייב לך? אני אומר, החידה הקדוש,
כי תצא אש ומצאה קוצים. מה זה מחלוקת? אש שורפת, אש אוכלת. חלק מת. אומר החידה הקדוש, אומר ברגע שאתה עושה מחלוקת, ברגע שאתה לא מוותר, ברגע שאתה עושה ריב, ברגע שאתה מצער, אתה כבר מדליק אש, נכון? איך אומרים? למה אתה אש? למה אתה רותח? עזוב, תירגע, נכון? הוא בא אש היום. למה אומרים הוא בא אש היום? הוא בא חם לריב. נכון? הוא בא רותח, הוא הדליק את הכל, נכון? כך אומרים. אומר הקדוש ברוך הוא, הדלקת? חכה, עכשיו אני שם קוצים. ומה זה קוצים? קוצים מבארים את כל האש, שורפים הכל. אתה הדלקת, אני אשים קוצים, אומר השם. איפה שיש מריבה, אומר השם, אני אשים קוצים. אתה התחלת, אני אשם. אתה התחלת. היה קודש קודשים, רבי ישראל סלנטר. הוא היה גר בקובנה, בקובנה תקופה. כולם התפללו נץ. היה אחד שלא התפלל. מי זה היה, אתם יודעים? בקובנה, רבי ישראל סלנטר, קודש קודשים היה. כולם התפללו נץ. מי לא התפלל נץ? הרב. שאלו אותו תלמידיו רבנו. תאימה גדולה יש לנו. אנחנו לא מבינים משהו. נץ, נץ, נץ. רק רבנו לא בנץ. מה קרה? היה מספר להם, בסוף נשבר. לא רצה בכלל לספר, נשבר. אמר להם, וידוע לכם שפה בקובנה פה. אין לי הרבה כסף. ואני גר בסחירות בקומה שנייה. ומתחתיי גרה אלמנה, והבתים פה בקובנה מעצים. ואם אני אקום לנץ, כל פסיעה שלי שומעים, וזו אלמנה מבוגרת. אם אני אעיר אותה, מה שווה הנץ שלי? אבי בנימין. בסדר, נץ זה מעלה חשובה, זה תראה מה ארי כותב. תראה מה כותב הזוהר הקדוש על הנץ, המתפלל בנץ. תראה שולחן ערוך מה אומר. אבל אם אני אעיר את האלמנה הזאת ואני אצייר אותה, מה שווה לי הנץ שאני מצייר את האלמנה? שיירת את השעתיים לפני הזמן. בסדר, תהיה תקום, אני אשמע את הפסיעות שלה, אני אקום אחריה. עד שהיא לא קמה, לא זז מהמיטה. ומפה למדים שצער הבריות הוא הצער הגדול ביותר בעולם, שעל זה אמר הקדוש ברוך הוא לא מוכן. נמאס בעיני אלוקים ואדם. אני לא יכול, אתה נמאסת עליי. נמאסתי ממך, זהו, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר, אני לא. לא יכול אותך יותר. יש לי בחור, בא אליי לשיעורים, אומר לי, שמע, היא מצערת אותי, מצערת אותי, רבנו, היא מצערת אותי. איזה משפטים היא אומרת לי, אומרת, תקשיב, אני, איזה משפטים, רב, אני, איזה משפטים, היא מצערת אותי. איזה צער היא עושה לי, איזה צער היא עושה לי. לא מבסוטת מכלום, שום דבר לא מרצה אותה, שום דבר לא מספק אותה. יש לה הכל, לא קנית לי את זה. יש לה את זה, לא קנית לי את זה. כל הזמן, מביים, לא, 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 מה אני עושה? אתה עונה לה? משתדל שלא. לענות לה? לא. נו, ומה, ותמשיך? שתמשיך. דע לך, באותו, תבקש מהקדוש ברוך הוא שלא ענית לה, תבקש מהקדוש ברוך הוא משהו ייתן לך, אל תדע. אל תדע. צעירה אותך עוד פעם? תבקש עוד פעם. כולם במגזר שלך לא עובדים בקורונה. ואשתך מציירת אותך? תבקש שלך תהיה עבודה. אתה תראה, כולם ישבו בבית, אתה תעבוד. כולם יהיו תקועים בבית, אתה תלך מצימר לצימר. תהנה. לא, תמצא את אותך שאתה. אמרתי את זה פעם למישהו, לא האמין לי. אמרתי לו, אם היית מקשיב, אם היית מקשיב, או אם היינו כולם מקשיבים, היית עשיר גדול. למה? אומרת הגמרא, מחלוקת אחת דוחה מהפרנסות. בא אדם לריב איתך, קיבלת באהבה, מחכים לך 100 שקלים. בא אדם לריב איתך ואתה רב איתו, הלכו 100 שקלים. מחלוקת אחת דוחה 100 פרנסות. ותראה בסוף הדורות שהפרנסה קשה לישראל, כי המחלוקת רבה, אומר החפץ חיים. יש הרבה מחלוקות, יש פחות פרנסות.
כי מחלוקת מבטלת אפילו תורה שלמד אדם. כקוצים לאש, נשרפים מהר. מה זה קוצים? ממה עשוי קוצים? מעצים, נכון? עצים. עצים ממה עשויים? סליחה, דפים ממה עשויים? מעצים. עץ נשרף מהר? אתה עושה מנגל, מה אתה שם? עצים? אתה עושה מדורה, מה אתה שם? עצים. אתה עושה מעשנה, מעשנת, עצים. אתה עושה, מה שאתה עושה זה הכל עצים. עכשיו, אתה עושה דפים, על מה כותבים תורה? ספרים? דף. דף עשוי ממה? עץ. נכון? אומרת התורה, ועל מה כותבים את התורה? איזה קלף? של פרה. ופרה, אחרי ששוחטים אותה, מה עושים איתה? מנגל. שורפים, העצים, נכון? אומרת התורה הקדושה, תורה כותבים על פרה שנשרפת, ותורה כותבים על דפים שבאים העצים, ועצים שורפים. לכן מי שעושה מחלוקת, אפילו תורה שיש בידו, נשרפת לו. שמעת? יש לך מלא תורה? ואתה כל היום מחלוקות, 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 כל התורה נשרפת באש. לכן הפרה עולה על התורה וגם עולה לאש. אה? והעצים נשרפים וגם עושים מהם תורות, ספרים. אבל אם תעשה מחלוקת, הם הראשונים שנשרפים. כל זה לפח. לשם שמיים. ושלא לשם שמיים, נופלים לאדמה. אפילו תינוקות שלא טעמו טעם של חטא, אומרת הגמרא. אין להם חטא. אבל אבא שלו בא על מחלוקת, למטה. לכן כתוב תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. אם לא יהיה שלום, אין תורה. תלמידי חכמים מרבים מה? שלום בעולם. מה זה מרבים שלום בעולם? תלמיד חכם מרבה שלום. אם הוא לא מרבה שלום, הוא לא תלמיד חכם. אם הוא עושה מלחמה, הוא לא יכול תלמיד חכם. נשרף התורה שלו, הוא כבר כלום. לכן מי שתראו אותו, שמכבדים אותו, אוהבים אותו, אפילו יש מחלוקות עליו, הוא שותק, הוא ממשיך בדרך שלו, אבל אוהבים אותו? הקדוש ברוך הוא איתו. אם אתה רואה אחד שכולם שונאים אותו כי הוא עושה מחלוקות, יודע לך, הוא שרף את כל התורה שלו. כלום לא נשאר לו. שדה קוצים. משתגיע, אני משתגיע מזה. כל היום רבים, כשרות כזאת, לא, כשרות כזאת, לא, כשרות. אני אוכל קשור כזה, ואני איזה לא, קשור כזה. איזה בדץ? הבדץ, לא בדץ. ואתה בדץ? לא. ואני בדץ, לא, איזה בדץ. ומי כתב לך? סופר סתם? לא, לא. הסופר סתם שלך? לא. והסופר סתם שלו? לא, לא, לא. ואיזה רב? רב? מה פתאום זה? לא, מה זה לא? יש לך, כל התורה שלך לפח. זה כתוב, התבטל כל הלימוד אשר למדו בשדה. כל הלימוד שלמדת עד היום, נשרף לך. למה אתה כל היום מדבר רק אנטי, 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 רק מחלוקות וריבים. אתה אין לך, שנייה אחת שלום אתה לא עושה. נעשה ונשמע. תעשה הכל. אבל תשמע לדבר אחד, אומר. גם אם לא תעשה הכל, דבר אחד תשמע. אל תצער בני אדם. כל התורה זה יחד, יחד, יחד. הבת עין כותב, ככה מביא הבת עין, הקדוש. הוא אומר, הזוהר כותב ואלה המשפטים. ומביא כמה דינים יש. כמה דינים יש, כמה דינים יש. הרי כתוב, שכתוב אלה זה דין, נכון? שמובא בתורה אלה מלשון דין. אבל שכתוב ו, עם וב לפני, מה זה וב לפני? זה המתקת הדינים. הוו זה להמתיק את הדין. מה זה וו? וו זה חיבור. אני רוצה להגיד לך עכשיו מוטי והייל. זה חיבור? אני רוצה להגיד לך עכשיו מוטי בלי הייל. מה אני אומר? מוטי נפרד מהייל, או מוטי לא עם הייל. אבל כשרוצה להגיד ביחד, אני לא אומר מוטי הייל ביחד. אני לא... מוטי והייל. הוו זה חיבור. ואומר רבת עין, וככה הגמרא ביבמות כותבת, אומרת הגמרא שיש וב יש רחמים, ותמיד שיש וב לפני יש רחמים שם,
וחוץ משישה מקומות, שישה עמודים בתורה, חוץ משישה, שהם נקראים ביה שמו. בית יוד ה' שין מם וב. מה זה ביה שמו? בית זה הבראשית. אין לפני זה וב. ואחרי זה מה בא לנו אחרי הביה שמו? מה בא לנו? היוד, מה זה יוד? יהודה, אתה, יודוך, נכון? זה היוד. ומה זה ה-A? הבאים מצרימה. שש מקומות, שישה אין בהם וב. כל היתר יש וב לפני. למה? כי כל התורה זה חיבור. אומר השם, אני לא רוצה פירוד. אני רוצה וב. ו, ו. מוטי, ו. יצחק, ו. יחד, ביחד. לא לחוד. לחוד? זה לא אני, לא אצלי. ולכן כתוב, איי, ולצילי בני ישראל לא שלח ידו. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יציל אותך? אומר, מה זה והצילם? הצילם זה אחדות. מה זה הצילם? מה זה לשון הצילם? הצילם זה אני אצלך, אתה אצלי, אני אצלו, הוא אצלי. זה הצילם. מתי אני מציל אותך? שאני ואתה אחד אצל השני. זה והצילם. אומר, ולצילי בני ישראל לא שלח ידו. מה זה לא שלח ידו? אם אתה אצלי ואני אצלך, אין דין. רחמים. ואחר כך כתוב, ויחזו את האלוהים ויוכלו וישתו. אומר, מה זה ויחזו וישתו? אומר, הקדוש ברוך הוא ביחד לא שולח את ידו. לא שולח את הידה שלך. אני לא אפגע בך, כי אתם ביחד. תזכור את זה. אתה חי ב... אתמול הייתי באיזה שיעור, זה היה ברחובות, פנתה עליי איזה מישהי אחרי השיעור, אומרת, אני קצת מבולבלת. אמרתי לה, למה? אז דור מבולבל. השתבח שמו לעד, אמרתי לה, למה את מבולבלת? היא אמרה לי, אני ממש מבולבלת. אם לא תיישב לי, אני אלך עם הבלבול הזה עוד שבועיים, שלוש. אמרתי לה, נו, אולי השם זיכר אותי ליישב לך את הבלבול. מה הבלבול? חשבתי, ראתה יובל המבולבל? חשבתי, חשבה ששלוש, שתיים ועוד שתיים זה שלוש. אבל הבלבול שלה היה גדול. אומרת לי, אני יש לי בלבול, אני רוצה שתיישב את הבלבול שלי. אמרתי, יאללה, בכבוד, בוא נראה את הבלבול. מה הבלבול? אומרת לי, הרב, אתה אמרת שפעם שמי שהכל הולך אצלו חלק ומי שהכל אצלו הולך ורוד, אז זה לא חיים, והקדוש ברוך הוא כאילו זרק אותם. אמרתי לה, נכון, ככה אמרתי. לא, אני אמרתי, התורה אמרה. רבנו בכר כותב, ועוד הרבה. אומרת, ואתה אמרת שאלה שעוברים ניסיונות, ואלה שעוברים קשיים, אבל עדיין עוברים, הקדוש ברוך הוא איתם אוהב אותם, כי את אשר השם, אשר יואב השם, יוכיח. זה נכון, ומה הבלבול? אומרת, אני מכירה זוג, שלוש שנים ביחד לא היה להם ריב. טוב. ושלוש שנים היא עובדת במקום משהו מדהים, והוא עובד במקום משהו מדהים. ויש בהם זוגיות מדהימה, ולא חסר להם כסף, ולא חסר להם כלום, והתחתנו, וחיים, וזה, והכל, והכל שלם. אמרתי לה, והם שומרים תורה ומצוות, או ש... אמרתי, כן, שבת, נידה, כשרות, טהרה. אמרתי, תראי, אם הם לא היו שומרים את כל זה, אז הייתי אומר, טוב, השם מאס בהם, זרק אותם. התחלתי לשכח, אמרתי לה, תחזרי רגע להתחלה של השיחה, מה אמרת שם? אמרה, לא רבים. אמרתי, אז מה את חושבת? שכל מה שיש להם זה השם איתם. למה? כי הם לא רבים. הם לא רבים, מה זה? זה שאלה אם השם איתם או לא? הם לא רבים! איזה בלבול יש לך? הבלבול היה צריך להיות אם זה לא היה ככה. אם היית אומרת לי סיטרא אחרא, כופרים, לא מקיימים, ולא זה, ורבל, ויש להם הכל, הייתי אומר, טוב, זה התשובה. התשובה זה לשאלה שלך, זה כבר מה שכבר דרשתי. אבל פה בסיטואציה של זה, שמעת מה אמרת? הם אף פעם לא רבים. בגלל שהם אף פעם לא רבים, למה שלא יחד? השם איתם, ברור שהשם איתם. לא, הכל ורוד אצלם, אני רוצה שיהיה להם ורוד, חס ושלום. אני מקנה בוורוד שלהם, אני לא, קנה טובה. אבל לא מבינה, השם איתם או לא איתם? זרק אותם או לא? ברור שאיתם, הם לא רבים.
בית שאין בו מריבה, הקדוש ברוך הוא שם. בית שיש בו מריבה, הקדוש ברוך הוא יוצא משם. איזה שאלה. רבי זושה מהנפולי. הוא אומר, הייתי בברית, הייתי ברית. באתי לשתות ברית הילד. התינוק, אדם לא, אדם, אדם לא נעצר לו. קרישתן, לא נעצר אדם. הוא אומר, מה עשיתי באותו רגע? מה עשה? הוא בא לעשות ברית. רק ככה, מה עשה? אמר לכל האורחים, מהר, מהר, תאכלו, תעשו נטילת ידיים, מהר תאכלו, מהר, מהר. מהר לאכול, מהר לאכול. אי אפשר לעשות ברית, מהר לאכול, מהר לאכול, מהר, מהר לאכול. אוכלים, אוכלים, מהר, מהר, כולם אוכלים. פה נטילה, עושים נטילת ידיים, כולם נטילה, אוכלים. אמרו לו, מה הקשר בין הברית לנטילת ידיים? אמר להם, לאכול, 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 כולם לאכול, לאכול. לדבר על אחות, לאום, לחבק, לחבק, לאכול, ליהנות, לאכול. אמרנו, מה אתה השתגעת? מה הקשר ברית? שוב, אתה רואה את זה? רוצים ברית או לא? רוצים ברית, תאכלו. אמרו לו, רבנו, ומה זה המאכל הזה קשור לברית? אמר, כתוב, יחד. אכלתם ויוכלו יחד, יוכלו וישתו, נכון? אתם רוצים שאני אוכל לשים את היד ולעשות ברית? תאכלו ותשתו ביחד. אתם רוצים שהשם יעשה שהכל יעבוד? יאכלו ותשתו. שתו, תאכלו, תחבקו, תהנו. שהקדוש ברוך הוא יראה אחווה ואהבה, נעשה גם ברית. האדמו"ר מקומרנה אומר, עשרה אוכלים ומברכים ואין לשון הרע ביניהם. אוהבים ותומכים ושמחים זה בטובת זה. אפילו מלאך ירד מן השמיים מקדושת העשרה יישרף. קודש קודשים מקומרנה. בתנאי שאוהבים אחד את השני, ואוכלים אחד עם השני ולא אוכלים אחד את השני. הבעל שם טוב אומר, איך כתוב? איכלו ושיתו רעים, בשיר השירים כך כתוב, נכון? איכלו ושיתו רעים, שיתו ושחרו דודים. אומר הבעל שם טוב, שכולם פה אוכלים ושמחים, ויחד יושבים ואוהבים, ואין עיניו צרה בזה, והוא אוהב, והוא מפרגן, והוא מחבק, והוא נותן, והוא משלם עליו, והוא מזמין אותו, והוא אוהב אותו. אומר הבעל שם טוב, איכלו ושיתו רעים, שיתו ושחרו דודים, ששמחים למען אחד השני, אחד למען השני. שאתה שמח פה למטה, שיקורים ממך למעלה, שיקורים. הוא אומר הבעל שם טוב בחסידות, מה זה שיקורים למעלה? הוא אומר, וכשם ששיקור חלש לפגוע. ראית פעם שיקור הולך מכות? עד שהוא מזיז את היד זה סלואו מושן. פעם של הקלטות זוכר, היה כזה סלואו מושן. הוא אומר, כשם שפה למטה אוכלים ושותים למעלה שיקורים. הוא אומר, ומה שיקור? שיקור חלש לפגוע, אינו מזיק ושמח. מצחיק ואוהב. ואם אתם פה למטה אוהבים, למעלה שיקורים. ולא משנה איזה דין יש למטה. אין כוח להרביץ לכם, אני שמח בכם. ככה אומר שם טוב. הרב בנימין, ככה אומר שם. לכן לדעת בזה העולם, אהבה וחיבור פה, זה הדבר הכי גדול. אין דבר יותר חזק מאהבה. אין. ואהבת? את השם אלוקיך. ולסיום השיעור ברמלה, אומר הקודש קודשים מקומרנה, לשאלת רבי בנימין, אומר, כשמוצא אהבה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא יעשה הכל להחזיק אותה. עזה כמוות. מה? אהבה. עזה כמוות. אהבה. מאיר, אני מוכן, רק תאהב אחד את השני. רק תאהבו. די לצער. בועז היה צדיק, בועז. יוצא ממנו דוד המלך. בועז, כל פעם שהיה לו ברית, נולד לו בן, הוא לא הזמין את חנוך. חנוך היה חסוך ילדים. חס ושלום. חס ושלום, שלא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. בועז, נולד לו בן, אמר לחנוך אין ילדים, מה אני אזמין אותו? אני אצייר אותו.
יבוא יראה ברית שלישית, ברית חמישית, ברית שלושים, ברית שישים, שישים בריתות וזה לא אחד, לא מזמין אותו. לשם שמיים. אומרת הגמרא, לומד בועז עד שקבר את שישים ילדיו. בכל התורה תמצא אבא שקבר 60 ילדים, ולא עשה כלום. דוד יוצא ממנו, דוד המלך. למה קבר? היה לך ברית, מה אתה עושה חשבון שם שמיים, מצטער, לא יצטער? הוא מצטער שאתה לא מזמין אותו. לא, לא, אני לא רוצה לצייר אותו שיראה ברית אצלי ואין לו ברית אצלו. מי אתה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה בגלל שאתה צדיק בועז, משיח יוצא ממך, אני אדקדק איתך קלה כבחמורה, כחוט השערה, לא תצא מעולם מה שלא תקבור את כל השישים. ולחנוך יהיו ילדים, לחנוך. פנינה אומרת לחנה, אין לך ילדים, תתפללי, אני מתפללת, תבכי, אני בוכה, עוד. לא עוזר. טוב, יוצאת אליה, חנה, למה הבן שלך בלי פפיון? שבת, שים פפיון. אבל אין לי ילדים. שכחתי, סליחה. אומרת הגמרא, לא יצאה פנינה מן העולם עד שלא קברה את כל ילדיה. אומרת הגמרא, שמואל א', המדרש אומר, פנינה עשתה לשם שמיים. אמרה, אני כל כך אוהבת אותך, חנה, ואני יודע כמה אלקנה, הבעל של שנינו, אוהב אותך פי שתיים ממני, ואני רואה אותו עצוב שיש לו חמישה איתי ויתכן לו, עד שאמר לך, טוב לך, אני מעשרה ילדים. ואני כל כך רוצה שיהיו לך ילדים. לא עשתי את זה בכוונה, חנה. לא עשתי את זה בכוונה. לכן כתוב שקברה שבעה, למה? השתיים האחרונים, מה כתוב? שחנה, מה עשתה? ריחמה עליה. אז הם נחשבים כשבע. חנה, שבע בנים, שבע ילדים. למה? השתיים האחרונים, היא ריחמה עליהם, בגלל שריחמה עליה, ומחלה לה על הצער שעשתה לה, השתיים האלה נחשבים שלה, לכן היו לה שבע. לא ציירתי את הכוונה, רציתי רק שתבכי, כי הבכי מוסיף, התפילה מוסיפה, רציתי שתתפלל לי, אבל... כן, אבל ציירת אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, ציירת אותה. נכון, שם שמיים. אבל ציירת אותה? כן. זה העונש. איפה יש כאלה אנשים? רבי מוטי. איפה יש כאלה? גמליאל, איפה יש כאלה אנשים? לא אשכח, לא אשכח בחיים שלי, אני ראיתי את זה באיזה מקום, ראיתי את זה באיזה מקום. אני לא יכול להגיד מי, כי הוא ביקש ממני לא להגיד את זה. הוא ביקש ממני, אמר לי, הרב רונן, מה שראית מחוק. חק. אבל אני חייב לספר לכם. יום אחד הגיע בחור לירושלים, רב לירושלים. אני הייתי שם גם. הרב הגיע לשבת סנדק. הוא בא לשבת סנדק, אז הבן אמר, סנדק ראשון יעלה האבא. עכשיו, סנדק ראשון זה מי שמעביר את הילד לסנדק. התיישב על כיסא הסנדק, האבא! איזה סיטואציה. עכשיו, הוא הרב, הוא שהגיע לירושלים, הגיע מרחוק. מסר נפש. בא הבן, שואל את הרב, הרב, מה עושים? אמר לו, אני מזהיר אותך שלא תקים את אבא שלך. אמר לו, אני רוצה להגיע סנדק. אמר לו, הוא סנדק. אמר לו, לא נעים לי הרב, חיכיתי, אמר, הוא סנדק, אם תבייש אותו, תדע לך, הבן שלך יצא מבויש כל החיים. ראיתי את זה מהצד, נגנבתי. אמרתי, איפה יש אנשים כאלה? מה זה הדבר הזה? איפה יש אנשים כאלה? הגיע מרחוק, אדם, שמע, לא ילד קטן, איזה בן עשרה שדה. אמר לו, אבא שלך סנדק, באמת, השם רצה ככה. אמר, אתה לא כועס? אמר לו, מה זה כועס? אם תבייש אותו, אתה מבייש אותי, מה זה, מה פתאום? אני ראיתי את זה, אמרתי, בואי, זה לא בני אדם. אני אומר, אני אבייש, ושושב את זה, אני אומר, מה פתאום, מה פתאום? מרוקבה עשה צדקה עם בן אדם. הוא רצה, מי עושה צדקה איתי? מי עושה צדקה איתי? מרוקבה, אומרת הגמרא, רץ לתנור, נשרפו רגליו. למה רצת לתנור? לא, לא, עשיתי צדקה, אבל יראו שאני עשיתי, מה, אני אבייש אותו? עדיף שישרפו לי רגליים. ולא ישרף לו הלב מהבושה. אל תבייש. קורח צייר את משה? משה הצטער, כמה שמועות, הלך עם אשת איש, גונב כספים. איזה שמועות הוציאו על משה? לא הייתה שמוע, אומרת הגמרא, שלא אמרו על משה רבנו. משה מה עשה? עשה איתורים? קורח, בוא נעשה שלום, קורח. קורח, כפרה, אני קורח, בוא נעשה שלום, קורח, בוא נעשה סולחה. בוא! הלכת עם אשת איש.
אתה יודע מה, בסדר, מה שתגיד. השם יודע שלא, בוא נעשה סולחה. אתה גנב. מה, אתה יודע שאני לא. אבל אתה גנב. מה, אתה יודע מה, בוא נעשה סולחה. כל עדת קורח נבלעו באדמה. אין להם מקום קבורה. תינוקות שלא חתו מעולם נקברו. משה רבנו, האיש, משה ענב, מכל האדם על פני האדמה. השתבח שם עולם. זה השיעור שלנו. לשאלה שאלת רבי בנימין, איך עושים תשובה על הצער שציירנו? ראשית, אם יודעים שציירנו בן אדם, הולכים ומבקשים סליחה. אני לפני שבוע הייתי בסיטואציה, באיזה משרד בתל אביב, שעמדה שם ילדה ובכתה, ועמד שם מולה בן אדם דתי, עם כיפה, ואמר לה, תקשיבי, אני רוצה לבקש ממך סליחה, על אם אי חס ושלום פעם ציירתי אותך, או את אימא שלך, או אני רוצה לבקש סליחה. בכה. אני ראיתי את זה בעיניים, בכה. עמד ואמר לה, אמרה, אני מוכלת, הילדה אמרה, הוא כנראה פגע באימא שלה, והגיע לאוזן שהוא פגע באימא שלה, והילדה הצטערה. הילדה עמדה מולו, הוא התחיל לבכות, הייתי שם. מוטי בעיניים ראיתי. הוא עמד מולה, אמר לילדה, אם אי פעם פגעתי באימא, או אימא נפגעה, ובעקבות זה את נפגעת, או האחיות של האחים שלך נפגעו, אני מבקש סליחה מהלב. התחיל לבכות כמו תינוק. ילדה בת 16 אמרה לו, אני מוכלת לך. האמא נשקה אותה, אמרה לה, אני גאה בך. אמר לה, את מוכלתי בלב שלם? אמרה לו, אני מוכלת לך בלב שלם. תהיה שמחה בשמיים, יש באותו רגע? והוא אמר לי, באותו רגע אמר לי, אני מקבל על עצמי, לא לצייר שום יהודי. וככה אני, ככה התחלתי לך, מהשיעור הזה. לא לצייר שום יהודי. יש אחד, רבי בנימין. קודם כל, מה שאלת? לבקש סליחה. שתיים, להגיד לקדוש ברוך הוא, תזמן לי את כל מי שאי פעם ציירתי, שאני אראה אותו ולבקש סליחה ממנו. ולעשות תשובה ברבים. לעשות תשובה להגיד, אני אומר לכם פה כבלם ואיזה. אם יש מישהו בעולם שציירתי אותו, אני מבקש ממנו סליחה. שוגג, מזיד, סליחה אלף פעמים. יש אחד בעולם שאנחנו מצווים לא לשתוק לו, זה מי שמרים ידו על תורת ישראל. אסור לשתוק לו. זה מצייר את תורת השם. זה מצייר את העם שלנו, זה אסור לשתוק לו. זה ההפך. כנורקין, תקנה לי. אה? תילחם עליי. שונאי! פי הם שונא. השונאים שלי, הפה שלהם שונא אותי. אוהביי! אפר בפיהם. מי שאוהב אותי שותק? איזה אהבה יש לכם עיניי. אלה ששונאים אותי צועקים, תשינה אליי. לא שותקים. הם צועקים! שונא אותך, לא אוהב אותך, מתגאים בזה, לא שותקים. ואוהביי, אפר בפיהם. פתאום נזכרת, אה, כשאתה שם אפר בפה, אתה פתאום לא רוצה לדבר, אתה לא אוהב אותי. אתה לא אוהב אותי. מי שרוצה לעשות ערב כזה, כמו שעשה גם לי על פה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, במספר 052-977-10-33, או ב-054-556-028, או 050-63-22-23. קהל קדוש רמלה, איזה כיף היה לי פה. השתבח שמו לעד, איזה כיף היה לי פה. אוהב אתכם, רמלה. השם יברך אתכם. ברוכים תהיו. שבעזרת השם, אנחנו נגדיל את הקדוש ברוך הוא. יתגדל ויתקדש שמי רבה. ותבוא גאולה במהרה בימינו. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.